בחיפה, אם נוחים. פרופסור פלד נדהם, כי הוא חשב שהמחלה זה מחלה של המאה ה-20. I think you all have gotten used to coming to this gallery during these last 6 years. What's really important about our exhibition is that it gives us an opportunity to show really a resplendent example of the practice of mummification toward the end of the several thousand years of the Egyptian dynastic tradition, and to do scientific analysis that tells us quite a lot about the time and about the culture in which the high priest who became this mummy lived. Through the glass, you know, you approach a show like this, and what your first view of this is, and it's sort of like an apparition, and we came in, and there was a 10-year-old kid out there with his mother, and I thought, well... כאן אנחנו רואים שהוסיפו עוד שני חלקים, בדרך כלל היו קונים את זה בחלקים חלקים. אז יש כאלה שמגיעים לאורך כל הגוף, ואפשר לראות... שלחנו את המומיה לסריקות סיטי במרכז רפואי קרמל. גילינו שמדובר בגבר, ממין זכר, מבוגר יחסית לתקופה, בין 30 ל-40. עוד גילו החוקרים לתדהמתם שהבחור סבל מבריחת סידן. יש כמה שברים בעצמות שגם מעידים על כך. וסבל גם כן מהששת ומנסיגת חניכיים, מה שגם אפשר לדעת מה הייתה התזונה שלו בתקופה ההיא. בריחת סידן היא מחלה אופיינית למאה ה-20. בזמן שאנשים לא עובדים בעבודה כל כך קשה, אנחנו צמודים למסכים, אנחנו צמודים לטלוויזיה, ולכן המחלה הזאת היא פרצה במאה ה-20 בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית, ובדרך כלל בתקופות המוקדמות אנשים יצאו, אנשים עבדו, אנשים עשו פעולות פיזיות, ולכן ההפתעה הייתה מאוד מאוד גדולה, להבין שיש אנשים שלא עשו פעולות פיזיות, וזה גם השפיע להם על הגוף, כמו הבחור הזה שנמצא כאן, שכנראה גם בהצלבה עם פרטים מהארון ומהכתובות, מסתבר שהוא היה כהן. שכנראה באמת לא עבד בעבודה קשה, לא עבד בעבודות פרח, לא יצא הרבה החוצה, ולכן המחלה, מה שנקרא, כוננה בגופו.